בוקר טוב לכולם, וברוכים הבאים להרצאה השמינית שלנו בסדרת ההרצאות כאן בבית אביחי על היפרדות הדרכים. שמי מיכל בר אשר סיגל, ואני מרצה בחוג למחשבת, מחלקה למחשבת ישראל באוניברסיטת בן גוריון שבנגב. אני עוסקת בחקר הנצרות והיהדות, כפי שהם משתקפים בתלמוד הבבלי, חוקר בבלי באופן כללי. נורא שמחה שאתם מצטרפים אליי, מי שזאת הפעם הראשונה שהוא מצטרף, ההרצאות עומדות כל אחת בפני עצמה, אבל יש מין תמה שמחברת בין כל ההרצאות, וזה הניסיון בעצם לשים את האצבע על הרגע שבו היהדות והנצרות מתגבשות כדתות עצמאיות, החל מממש התקופה של תלמידי ישו, וחלה בתהליך המתמשך שבו הנצרות והיהדות חיות בעצם אחת ליד השנייה, מתוך ניסיון לבדוק עד כמה המגעים בין הדתות משפיעות על כל דת בהיווצרותה זו לצד זו. אנחנו בימים האחרונים עוסקים בנושא המחקר הספציפי שלי, שזה העדויות למגעים עם הקהילה הנוצרית בתלמוד הבבלי בדווקא. ראינו את ישו בתלמוד, וראינו את רשבי במערתו, וראינו אתמול את אלעזר בן דורדאיה, והיום אני רוצה לדבר על ריש לקיש. שתי הערות טכניות שאני חוזרת עליהן. ראשית, אני לא מסוגלת לקרוא צ'אטים בזמן ההרצאה, אבל מיכל כאן לצידי תאסוף שאלות שנוגעות לתוכן, ותשלח לי בוואטסאפ, ואז בסוף ההרצאה אני אקדיש כמה דקות לענות למספר שאלות. שנית, שרוצה לשאול שאלה, ולבלט בימים האחרונים מיילים מכולם, זה משמח אותי, ואומנם לוקח לי קצת זמן לענות, אבל אני בשמחה מוכנה לענות במייל. ותודה לכל מי שכותב לי דברים נורא חמים ומרגשים בצ'אטים, כמו שאמרתי, זה קצת ככה לדבר אל עצמי, שאני לא כל כך רגילה, בדרך כלל בכיתה שתלמידים עונים לי, ואני יכולה לקבל פידבקים, אז תודה רבה על המילים החמות ועל ההערות הבונות שאני מקבלת מכם בצ'אט, אני נשארת אחרי תמיד לקרוא, אז אני רואה אתכם. ונתחיל ממש היום, כי יש לי מצגת מלאה כל טוב. אז רגע, האם אתם רואים את המצגת? מיכל, רואים? יופי. אז הנה רק אכתוב את המייל שלפניכם. אז כאמור, אנחנו היום עוסקים, כמו שעסקנו בשיעורים האחרונים, בתלמוד הבבלי ובקשר שבינו לבין הנצרות. זאת אומרת, מה עולה מהתלמוד הבבלי על הקשר שבין הקהילות היהודיות והקהילות הנוצריות באימפריה הפרסית. והסיפור שאני רוצה להתחיל אותו היום, הוא הסיפור של ריש לקיש ורבי יוחנן. סיפור מאוד מאוד מפורסם, שעסקו בו הרבה מאוד במחקר, מצטטים אותו הרבה. אני מביאה אותו פה מבבא מציע, אני אתרגם מיד כדי לחסוך לנו זמן. אז יום אחד, רבי יוחנן שוחה בירדן. ששוחים בעולם העתיק, אתם יודעים מה זה אומר, שוחים כמובן בעירום, והוא שוחה בירדן, צריך לדמיין לא ירדן דרדלה שלנו, אלא ירדן מסיבי, גדוש במים, וראה אותו ריש לקיש. עכשיו ריש לקיש מתואר לנו בכמה מילים לפני כן, ובמקורות אחרים באותו שלב כשודד, בראש חבורת שודדים אמתנית, אדם מאוד מאוד אלים וכו', והסיפור הזה ממש מתחבר לעניין הזה, במקור אחר, בגיטין, הוא מתואר כגלדיאטור, שהיה איזו תקופה מסוימת, איש מאוד פיזי, מאוד מרשים, והוא רואה את רבי יוחנן שוחה ערום בירדן, והוא חושב שהוא אישה. רגע, אני כדאי לראות איפה אני נמצאת, ואני נמצאת כאן. קפץ לירדן אחריו. איך הוא עשה את זה? הוא תקע את הרומח שלו, ככה בקצה של הירדן, יש לו כמובן רומח כי הוא שודד אימתני, תוקע אותו בירדן וקופץ לצד השני של הירדן. עכשיו שוב, כאמור, לדמיין, לא ירדן של אחרי סכר דגניה, לדמיין ירדן גואש ושוצף, ועם, יש לנו סיפורים עם חיות שמסתובבות בשוליים, וככה צמחייה מאוד אבותה, ובעצם זה מצייר לנו מין מפגן ויריליות גברית מאוד מאוד מרשימה, הוא קופץ עם הרומח שלו וקופץ לצד השני, זה צריך להיות משהו מאוד מאוד מרשים. ואז כאשר רואה את זה רבי יוחנן, אז הוא אומר לריש לקיש, הכוח הזה לתורה. והוא עונה לו, כי הוא קולט באותו רגע, שלא כוונה לאישה, אלא לגבר, והוא אומר לו, או, היופי שלך לנשים. הסיטואציה היא כזאת, זה רגע הגילוי. ריש לקיש חושב שזאת אישה ערומה בנהר, והוא קופץ אליה.
סביר להניח שאם גבר כזה קופץ לנהר אחרי אישה יפה, יש לו רק מחשבות מאוד מאוד מסוימות בראש, מה לעשות לאותה אישה בודדה ששוחה בנהר, בעצם רוצה לקפוץ ולאנוס אותה, ואז ברגע הגילוי מתגלה לו שזה למעשה גבר. והגבר הזה מאוד מתרשם מהוויריליות של הקפיצה, והוא אומר לו, וואו, הכוח הזה צריך לרתום אותו לתורה. והוא אומר לו, תשמע אחי, אתה יפה מדי, אתה צריך להיות, אתה יפה כמו אישה, אגב, יש לנו זה מעדויות מכמה מקומי, כמה סיפורים בבבלי, שרבי יוחנן היה כנראה מאוד מאוד יפה, מאוד שמן ומאוד יפה, אוקיי, ואז בסיטואציה הזאת, אחרי שהוא אומר לו, אתה מאוד יפה, והוא מבין מה מעניין את ריש לקיש באותו רגע, ואיזו אכזבה הייתה לו כשהוא גילה שזה גבר, אז הוא אומר לו, אם אתה חוזר בך מהחיים שבו אתה חי, אני אתן לך את אחותי, שהיא אפילו עוד יותר יפה ממני. כמובן, אנחנו בסיטואציה כזאת שאפשר ככה לתת את אנשים על המקום לגבר שמנסה לאנוס אותך, וסיטואציה מאוד ככה לא מפתיעה בהקשר הזה, כנראה. והוא מקבל עליו, והשוחד הזה עובד עליו, והוא מוכן. ואז הסיפור מספר לנו אמירה מעניינת, הוא רוצה לחזור לקחת את הבגדים שלו, אל תשכחו, הרי קפץ לנהר אחרי האישה, השאיר כנראה את הבגדים שלו, סיפרו לנו את זה, אבל ככה מכאן מסתבר, והוא רוצה לחזור באותה קפיצה אינטנית לקצה השני של הירדן, והוא לא מצליח. עכשיו, מה קרה? מה קרה לוויריליות, לחוזק שהייתה לו כשהוא קפץ? טוב, הסיפור נגמר בצנע בירדן, ועכשיו אנחנו בעצם מקבלים מין fast forward כזה, הילוך מהיר של הסיפור, ואנחנו לומדים שריש לקיש מגיע לבית המדרש ולומד סוגיות תלמודיות, ולומד כל מיני מסורות תנאיות, לומד הרבה, והופך להיות למעשה תלמיד חכם גדול, או אדם חשוב, אדם גדול. טוב, ואז, זאת אומרת, אלה השנים הבאות, ואז מספרת לנו הגמרא, עוצרת את הסיפור, ומספרת לנו על יום אחד, שהם יושבים, ריש לקיש ורבי יוחנן יושבים בבית המדרש, אותו ריש לקיש ורבי יוחנן מן הירדן, ומתווכחים בבית המדרש. ומה הוויכוח שלנו? הוא ויכוח מאוד הלכתי, הסייף והסכין והפיגיון והמגל, מגל יד ומגל קציר, ממתי מקבלים טומאה. יש דיון על כל מיני סוגי סכינים, ומתי הם מקבלים טומאה, והם מאוד מאוד מתווכחים, וריש לקיש לא מסכים עם רבי יוחנן, ומציב לו עמדה שכנגד ודילגתי על הדיון הלכתי, ואז רבי יוחנן חוטף עליו חום, ואומר לו, מתאים לליסטה, מתאים לשודד כמוך לדעת על סכינים וכולי, אתה יודע בכל מה שקשור לדברים האלה. ותחשבו, ריש לקיש הוא כבר תלמיד חכם הרבה מאוד שנים, למד, הופך להיות תלמיד ידוע בפני עצמו, והוא מזכיר לו מאיפה הוא מגיע. והוא אומר לו, תגיד לי, מה עשית לי? שם קראו לי רבי, זאת אומרת, שם קראו לי המנהיג, ופה קוראים לי רבי. אז למה עזבתי? אם אתה זוכר לי את אחריתי, מין רגע כזה של כאב. והוא עונה לו מה שעונה לו, ואז רבי יוחנן חלשה דעתו. הוא נפגע, נעלב, ובגלל שהוא נפגע, הרש חלש, זאת אומרת, הוא הופך להיות חולה. חולה גוסס, מסתבר. ואז הסיטואציה עוברת לרש רבי יוחנן בביתו, בבית המדרש, ואנחנו יודעים שרש לקיש שוכב על ליטת חוליו גוסס, ומגיעה אחותו של רבי יוחנן, זוכרים שהוא הרי מסר אותו לאחותו, היפה ממנו, והיא מגיעה לאחיה, ובוכה בפניו. זאת אומרת, בוכה בפניו שיסלח לרש לקיש, שיתפייסו, שיפסיק לחוס עליו, והיא אומרת לו, תראה אותי, תראה אותי. זאת אומרת, אני, זה האיש שלי, והוא לא שם עליה. ואז היא אומרת לו, אבל הילדים שלי שיהפכו להיות יתומים. והוא עונה לה בפסוקים מירמיהו, שבעצם הם מציבים אותו כאלוהים. אני אחיה את היתומים שלך, אני אדאג להם. ואז היא אומרת לו, בשבילי שאני יהפך להיות אלמנה, במובן הכלכלי, במובן של הפטרונות, הוא אומר לה, לא, אני אטפל בך. וכך זה נגמר. והוא מת, וריש לקיש מת. ואז אנחנו שומעים את הסיפור, שהסיפור ממשיך שרבי יוחנן לא מצליח להתאושש, אחרי מותו של ריש לקיש, יש סיפור ארוך באמצע שמנסים למצוא לו תחליף, והוא לא מצליח, והוא פשוט, פחות או יותר פשוט מאבד את דעתו, ובאיזשהו שלב מגיע למצב שהוא כבר לא מוצא את עצמו, שבור ממותו של החברותה שלו, וחכמים מבקשים עליו רחמים, והוא מת בעצמו. הסיפור
סיפור הטרגי הזה מסתיים כך, הוא סיפור מאוד מאוד מפורסם, אני מדבר עליו בהקשר של מיניות והומואירוטיקה בין השניהם, אני לא אלך בכלל לכיוון הזה. מה שאני כן רוצה לדבר עליו זה בהקשר ישיר לדיון שדיברנו אתמול. אתמול שוחחנו על הטופוס של הזונה החוזרת בתשובה, ואיך היא מופיעה בספרות חז"ל, ואיך היא מופיעה בעולם העתיק ובמיוחד בספרות הנוצרית, והיום אני רוצה להקדיש את זה לשודד החוזר בתשובה, שזה האפיתט שלו, זה בריש לקיש. קודם כל נדבר על שודדים. כמו שזונות היו דבר מאוד נפוץ בעולם עתיק, גם שודדים היו מאוד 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 נפוצים בעולם העתיק, ובמיוחד בספרות של העת העתיקה או של העולם העתיק באופן כללי, השודדים היו דמות נורא נורא מעניינת. כי הם היו, היה להם כללים מאוד מסודרים לפעמים. הקבוצות האלה היו ממש מסודרות כמו צבאות, עם מנהיגים, והיה להם כל מיני, והם היו מסתובבים בדרכים, והופכים את הדרכים למאוד מסוכנות, היה להם הסדרים עם השלטונות המקומיים, תופעה מאוד נפוצה אגב, וכל מיני חיילים לשעבר שעוזבים את הצבא הרומי, ומקימים לעצמם צבאות עצמאיים, ואז אפשר לזכור את הצבא הזה שיעבוד, זה ממש דמות מאוד מעניינת, והיא דמות שהיא על השוליים, לימינלית כזאת, היא מצד אחד מהחברה, מצד אחד לא, יש להם כללים, אין להם כללים, זה מה שנקרא organized violence, כן? זה אלימות מאורגנת, כן? יש להם שיטות, יש להם סדר מאורגן, וכשאנחנו מגיעים לדתות כמו הנצרות, שעוסקות בסוגיה הזאת, זה דמות מאוד מאוד מעניינת לדבר על חזרה בתשובה שלה, כי בדיוק כמו הזונה החוזרת בתשובה, השודד החוזר בתשובה, הוא מסמק את הדמות הלימינלית של המקיאה למקום הגרוע ביותר. אגב, אומרים שודד, אבל ברור לכם ששודד בעולם העתיק, אולי אפילו בעולם המודרני, הכוונה היא לרוצח בדם קר, כן? זאת אומרת, אלה אנשים מאוד מאוד אלימים, אונס, רצח, זה כשאומרים שודד, זה כל העסקת החבילה. ושוב, זה מתאר את המקום הכי הכי נמוך שאדם יכול להגיע אליו. וכשמדברים על המודל של חזרה בתשובה, אנחנו ממש מוצאים את העיסוק ברתימת האלימות הזאת, ברתימת הכוח הגברי, הווירילי הזה, לטוב. בין אם זה להיות איש קדוש נוצרי, בין אם זה להיות תלמיד חכם, המסקרנת חז"ל או מסקרנת את הספרות של העולם העתיק, היכולת העבר הזה מהמקום הלימינלי הזה למקום טוב. זאת אומרת, החזרה בתשובה, אבל לקחת דווקא את הדמות הזו של מי שהיה, אני יודעת מה, השודד המפורסם, הרוצח המפורסם, שחוזר בתשובה. זה קצת מקביל לתופעות החוזרי בתשובה שאנחנו מכירים של סלבריטיז מעולם הסמים, ואז הם מתראיינים בכל מקום איך הם חזרו בתשובה. זה יותר מעניין מאשר סתם אדם שהוא שומר מצוות, כן? כי המעבר הזה מהמקום ההוא למקום הזה, זה מה שאנשים רוצים לשמוע. זה מעניין. זה, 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 יש בזה סיפור. אז אנחנו ממש רואים את זה הרבה, ושוב, אותי מעניין, ואני חוזרת שוב למי שלא היה, בספר שלי אני עוסקת, וכמו שהראיתי בשני ההרצאות האחרונות, בקשר ספציפי שבין הספרות של הנזירים הנוצרים וספרות חז"ל. זאת אומרת, מעניין אותי דווקא התיעוד או השימוש בטופוס הזה בספרות של הנזירים בדווקא, של האנשים הקדושים. אז מה אנחנו יודעים על השודדים, איך השודדים החוזרים בתשובה? אז אני אעשה את זה מהר, כי יש לי המון המון מה להגיד היום, אז נראה כמה נספיק, אבל ככה כדי להראות לכם שהמסורות על ריש לקיש, ואני עוצרת שנייה ומדגישה, המסורות על ריש לקיש, כאמור, לא נמצאות, הן נמצאות בעיקר, לא נמצאות, נמצאות בעיקר בתלמוד הבבלי, והבבלי הוא זה שמפתח מאוד את העניין הזה, והסיפור הזה של רבי יוחנן וריש לקיש, ודווקא באזור הזה של התלמוד הבבלי, בתקופה המאוחרת יותר, הדמות של השודד החוזר בתשובה מאוד מפותחת. וכאמור, אני טוענת שזה לא מקרי, שזה שואב למעשה מטופוסים ספרותיים שנמצאים באזור, ובעיקר בספרות באמת של הנזירים. אז בואו נתחיל. קודם כל, כמו שאמרתי, ריש לקיש מתואר בצד אחד כשודד, מצד שני יש לו גם סיפור שהוא היה כנראה איזה גלדליאטור, זה לא נדיר, אנחנו מכירים סיפורים כאלה, למשל על ארכיליסטס, כן, רב שודדים בשם אנטיוכוס, או גונטס, תלוי איך מי קורא לו, והוא היה נורא מפורסם, וחיילים נשלחו לעתים קרובות לתוסו ולהביא לו אנטיוכיה, ככה מנסים לשלוט עליו, אבל לא יוכלו כי הוא היה נורא נורא חזק, והוא היה, כשהיו תופסים אותו, היו שמים אותו במין, בגלדיאטור כזה, בזירת גלדיאטורים, הוא היה נלחם בחיות,
זה הולך יד ביד, הכוח החזק, הווירילי הזה של השודד, ולהיות גלדיאטור, כמו שאנחנו מוצאים בתיאור של ריש לקיש, זה משהו שאנחנו מוצאים באמת גם בסיפורים על הרבי שודדים חוזרי בתשובה בעולם העתיק. עכשיו, גם התיאור של ריש לקיש כמי שתוקע את הרומח שלו בירדן וקופץ לצד השני של הנהר, דווקא זה כתיאור לוויריליות, כתיאור לגבריות שלו ולכוח הרב שלו, זה משהו שאנחנו מוצאים בכמה וכמה סיפורים, כי זה מה שמתאר אדם חזק, היכולת לקפוץ מקצה של נהר לקצה השני. אז תראו למשל סיפור על משה. משה היה אחד מאבות הכנסייה, אחד מהנזירים, מאבות הנזירים, מאוד מאוד מפורסם, והוא היה כנראה אתיופי מאזור אתיופיה, ידוע כי היה שודד ורוצח מאוד מאוד אכזרי, והוא חוזר באמת בתשובה והופך להיות אחד מהאבות הנזירים המפורסמים והידועים ביותר, ואנחנו מספרים, יש לנו כמה סיפורים, על התקופה שלפני שהוא חוזר בתשובה, כשודד, כדי להראות כמה הוא היה חזק, וכמה הוא היה שודד ידוע ומפורסם, ווואו, איזה מדהים זה שהוא חזר בתשובה, הוא הופך להיות אחד מאבות המדבר. והנה הסיפור, היה לו למשה אויב, שהיה רואה צון במקצוע, והוא רצה לגמול לו על כל מיני מעשים, אז מה הוא עשה? הוא הלך לגנוב ממנו כבשים. ואז נאמר לרועי הצון, ואז הרועי הצון הולך לדרכו, ואז אומרים לו, תשמע, מה משה עשה? משה חצה את הנילוס בשחייה, כשהוא אוחז חנית בידו, בגדיו מקופלים על ראשו, וחצה את הנהר בשחייה, לקחת לו את הצון ולחזור, ולחזור עם, גם עם כבשה, כשהוא הולך, לא משנה, זה בכלל משנה כרגע הסיפור, מה שמעניין אותי, זה תראו את איך מתארים שודד, חזק ואמתני, הוא עם שוחה עם חנית ביד וחוצה נהר, כן? זה ככה מתארים מישהו מאוד מאוד חזק, זה משהו שאנחנו מכירים אותו מהספרות, הנה עוד סיפור עכשיו על מישהו אחר, אחד מהשודדים האחרים, שיצאו לתופסו, הלכו לתפוס אותו ומצאו אותו שותה באכסניה באיזה כפר, וחיילים מקיפים את כל האכסניה, והוא בפנים, כמובן הוא לא הולך להתייאש, הוא מתחיל בהכנות, ויש שם נהר באותו כפר. ורב השודדים הזה הייתה סוסה, והוא אמר לסוסה, כמו מדבר עם הסוסה, הוא אמר, וחכי שם, והסוסה מחכה לו שם, ואז רוב השודדים יוצא מהאכסניה, חרב בידו, והוא אומר לכל החיילים שמקיפים את האכסניה, בירחו לפני שתיפגעו, אף אחד לא יכול לתפוס אותו, ואז הוא בורח ועולה לסוסה, וחוצה את הנער, ומגיע עד לשימון הסיליטי, ולא ניכנס לזה כרגע מה קורה אחר כך. אבל שוב, רציתי להראות שהדימוי הזה של שודד חוזר בתשובה, אבל בשלב שהוא עדיין בשלב של השודד, שהוא עדיין בשלב של הווירוליות והכוח וחיה כבר רעים מלאי החטא שלפני, הדרך לתאר מישהו שהוא ממש ככה גבר חזק, זה לחצות נהר. במיוחד ככה, אני חושבת מאוד סטרייקינג, כן, מאוד ככה מכה, לשחות עם רומח ביד. זה עוד לא ניסיתי לעשות אף פעם, זה צריך להיות כנראה לא דבר קל, ורומח זה דבר כבד, במים קצת פחות, אבל בכל זאת מציק בשחייה, וזה כאילו התיאור, ובאמת לקרוא דווקא את ריש לקיש בסיטואציה הזאת על רקע זה, מובן יותר, כי כך מתארים. אוקיי, עוד אחד. זוכרים שריש לקיש, כאשר מציעים לו את אחותו, כאשר רבי יוחנן מציע לתוכתו היפה ממנו, והוא מקבל, הוא לא מצליח, אומר לנו הסיפור, הוא לא מצליח לחזור אחורה לקחת את הבגדים שלו. הוא הרי קפץ הרגע, הראה לנו איזה גבר הוא, ואיך הוא קופץ, ואיך הוא חזק. אבל אחרי שהוא מסכים לקחת אותו רק, על המקום קורה משהו שלא מאפשר לו לחזור. עכשיו, זה המוטיב שאנחנו מוצאים אותו גם בספרות חז"ל בכמה מקומות, למשל בסנהדרין כתוב, למה נקראת התורה תושייה? מפני שמתשת כוחו של אדם. יש בתורה משהו שהופך את הגבר למעודן, ממש סובלימינציה של הגבריות, להפוך אותו למין גבר נשי, אנחנו רואים את זה בקריאות פמיניסטיות, או בויארי מאמץ בקריאות שלו את המושג המין השלישי, כן, מין גבר שהוא גבר שלומד תורה, שיושב באוהלו ולא גבר חזק פיזית, והתורה היא זאת שעושה לו את זה, זאת אומרת, העיסוק בתורה היא זאת שמעדנת את העניין הגברי. אז אנחנו מכירים את זה מספרות חז"ל גם במקומות אחרים, אבל לא רק שם. גם בספרות של הנזירים, כאשר אנחנו רואים את כל השודדים החוזרים בתשובה החזקים האלה, אנחנו רואים שחלק מהמהפך שלהם לאנשים קדושים, זה גם עיבוד הכוח הפיזי. אז למשל,
מסופר לנו על, על אחד מאבות המדבר, שהוא עשה עסקה עם אלוהים, שהוא לעולם לא ישן כל הלילה. הוא יכול לישון רק בחלקים ולא ישן כל הלילה. או שהוא אף פעם לא יקופף את הברכיים שלו, זאת אומרת, הוא תמיד נשאר בעמידה, ואף פעם לא יקופף את הברכיים, זאת אומרת, שאף פעם הוא לא מצליח לישון לילה שלם. והוא חי, אומר, מספר לנו הסיפור, בתוך תאו 7 שנים, ונשאר עומד כל הלילה עם עיניים פתוחות ולא סגר את עפפיו. אתם יודעים, סיפורי גבורה כאלה, לדעתי זה לא אפשרי פיזית, אני יכולה לברד, אני חושבת שזה בלתי אפשרי לא לישון, אבל הסיפור הוא סיפור טוב. 7 שנים עומד עם עיניים פתוחות, אבל אחרי שהוא עושה את הדבר הזה, הוא היה חולה זמן ארוך, ומעולם לא החלים לגמרי, ולא נהנה שוב מחוזק גופו הקודם. זה ממש חשוב שצריך לעבור תהליך של אסקטיות, של איזשהו תהליך פיזי, שמקטין את הכוח שהיה קודם. אי אפשר להיות גבר חזק, ובמקביל להיות איש קדוש. זה לא הולך ביחד. ואנחנו רואים ממש תהליכים מקבילים של שבירת המודל הגברי. שבירת, זאת אומרת, בשורה אחת, חכמים לא הולכים לג'ים, לא הולכים לחדר כושר. זה לא הולך יחד, זה לא הולך יד ביד. מוצחן בעיני, אני חייבת לומר, כחוקרת תלמוד, שיש לי פטור מג'ים, כן? מחדר כושר, כן? זה לא הולך יד ביד. אם אנחנו לומדים תורה, אם אנחנו עושים מדיטציות, הופכים להיות איש קדוש, צריך להיפטר למעשה מהכוח הקודם, כי זה לא עובד יד ביד, זה לא מתאים לדמות של האיש הקדוש. טוב, עוד אחד. הסיפור בעיניי הכי קשה, וכתבית שאני קוראת את זה, אני לא מלא ניסיון אונס בתחילת הסיפור, ומחירת האחות, וזה בסדר. אבל סוף של הסיפור תמיד מאוד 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 קשה לי לקרוא אותו, האכזריות שבה רבי יוחנן מתייחס לאחותו. זאת אומרת, אחותו באה לפניו ובוכה, שאתה סידרת לי את הבחור הזה, ויצרתי איתו משפחה, ויש לי ילדים, ואתה עכשיו אחראי למותו, ובידך, הנחת המוצא של הסיפור זה שבידיים של רבי יוחנן להציל אותו. והיא בוכה, והתיאור מתאר לנו את זה שהיא עומדת מולו, והוא פשוט לא אשכח בה, הוא לא שם עליה, הוא פשוט לא סופר אותה. והוא עונה לה, מה הבעיה? כסף? אני אתן לך כסף. לאלמנות ויתומים, אני דואג. אני שם את עצמו ממש במקום של אלוהים. וברור לי שהסיפור פה מבטא משהו בכוונה מאוד כואב, בכוונה ביקורתי על רבי יוחנן ועל הדרך שבה הוא מדבר אל אחותו, ובאמת השימוש הלא מקרי דווקא בפסוקים שממצבים אותו כאלוהים. הוא חושב שהוא אלוהים, שהוא יכול לדאוג, אבל בעיקר הרוע הזה, באמת הניתוק הזה שלו מאחותו, כשהיא עומדת ובוכה מולו, הוא מאוד מאוד קשה. אבל אז הסיטואציות האלה מאוד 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 נפוצות כשאנחנו מדברים על הקשר שבין האבות המדבר והמשפחות שלהם. אז כמו שדיברנו על הנזירים הראשונים ועל האנשים הראשונים שהלכו למדבריות, אז החבר'ה האלה הולכים למדבריות והם מנתקים כל קשר עם המשפחה שלהם, כל קשר עם הרכוש שלהם. הרבה פעמים, אגב, מטעמי מס, יש לנו כל מיני סיפורים כאלה שהם מסתבכים עם המיסים בתקופה כלכלית קשה, והם הולכים למדבר ונפטרים מזה, אבל לצד זה, ככה אני שמה את זה בצד, את העניין הכלכלי, העניין של הניתוק מהמשפחה הוא משהו שמתחיל באמרה של ישו, שאומר משהו כנראה רב עם אמא שלו באותו יום, והוא כותב איזה משהו, הוא אומר איזה משהו שצריך להתנתק מהמשפחה, אבל זה מגיע למין אידיאליזציה, כשמגיעים לנזירים ולאנשים הקדושים, שבהם הם מנתקים את הקשרים עם המשפחה שלהם בצורה יזומה ובצורה מאוד מאוד אכזרית. תראו את הסיפור הבא. זה הסיפור על פוימון. עכשיו, פוימון הוא אחד מאבות הכנסייה באמת הכי מוכרים, יש לנו הרבה מאוד אמרות ממנו בפוסטגמטה, באמרות אבות המדבר, ומהסיפור הזה עולה שגם השלטונות הכירו בו כאדם מאוד חשוב. עכשיו, צריך להבין מה זה השלטונות. השלטונות הרומים מכירים בכוח של המנהיגים, של האנשים הקדושים האלה, של המנהיגים הנזירים. הם אנשים שמתווכים בין השלטונות לאנשים, הם פותרים סכסוכים, הם מכירים, השלטונות מכירים בהנהגה הזאת, שאגב היא מקבילה הרבה פעמים להנהגה כנסייתית, רגילה, שאיננה של הנזירים, ויש שם סיפורים, ולא ניכנס לזה כרגע, אבל השלטונות מכירים בזה, והוא רוצה לפגוש, אותו נציג של המחוז, רוצה לפגוש את אבא פוימון. אבל האיש הזה כן לא רוצה לפגוש אותו. אז מה הוא עושה? לוקח את בית אחותו בכלא. בית אחותו, בן אחותו של פוימון. יש לפוימון אחות, והוא לוקח את הבן שלו, כי הוא אומר שהוא פושע. ואז הוא אומר, אם האיש הזה כן יבוא להתערב בעבורו, אשחרר אותו. הוא לוקח אותו כבן ערובה, כדי להפעיל
מכבש לחצים על פוימון להיפגש איתו. שוב, הכוונה היא לבן של אחותו של פוימון. אוקיי, אז אחותו של פוימון בא לבכות על מפתן דלתו של פוימון. הבן שלי לקחו אותו כלא, כלא, זה לא דבר סימפטי בעולם העתיק בכלל. והוא מחכה שם שפוימון יבוא, ופוימון לא בא, לא בא, לא בא, לא בא. אז אחותו באה לבכות, והוא לא עונה לה, הוא לא פותח את הדלת. והיא עומדת בחוץ, והיא קוראת לו, והבן שלה שם. והיא אומרת לו, היא תקפה אותה במילים מלות, לב של אבן, רחם עליי, הוא בני היחיד. אז הוא עונה לה, והוא אומר לה, זה לא מעניין אותי, לפוימון אין בנים. לא בעיה שלי. בשומעה הזאת היא הלכה, והסיפור נגמר כאן, וצריך להניח כנראה, הוא לא הלך להציל את הבן אחותו, ואחותו איבדה את הבן היחיד שלה. והסיפור נגמר ככה. עכשיו, הרקע לסיפור הזה הוא שבאמת הנזירים מנתקים מגע מהמשפחות שלהם. אין להם בנים, אין להם משפחה, אין להם אחות, אין להם אימא, יש לנו סיפורים כאלה על כל מיני נערים צעירים שהולכים ונעלמים לאימהות שלהם, והאימהות יושבות מחוץ למנזר ימים ולילות ומנסות לפגוש אותה בילדים שלהם, והילדים לא יוצאים אליהם כי הם מתנתקים מהמשפחה שלהם. אבל ממש הסיטואציה הזאת של האחות שמבקשת רחמים מהאבא, והאבא פשוט חותך אותה ומתנתק כי הוא לא מעניין אותו, הוא מאוד מאוד דומה מבחינת התיאור הספרותי של הניתוק הזה מהמשפחה והחיבור רק לעולם הרוחני החדש שבו אתה נמצא, ולא לוקחים בחשבון בכלל את ההשפעה על המעגל הרחב יותר של המשפחה ובמיוחד אחותך. ואחרון, רציתי, אתם זוכרים את משה שדיברנו עליו קודם? שהפך להיות באמת איש קדוש מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד מפורסם. יש לנו סיפור מאוד מעניין אחד עליו, טוב לנו באחד המקרים, שיום אחד שבשעה שוועידה התקיימה בסקטיס, כולם יושבים, כל המנהיגות של הכנסייה יושבת ביחד, והאבות האחרים מסתכלים למשה, אל ישכחו, אתיופי יושב שחור, והם אומרים, מדוע האיש השחור הזה יושב עמנו? מסתכלים אליו בזלזול, והוא שמע זאת ושמר על השתיקה. וכשהוועידה התפזרה, שאלו אותו, האם הדברים האלה לא ציירו אותך? אז הוא אומר להם, הצטערתי איך שמרתי על שתיקה. רציתי להראות לכם שגם בספרות הזו, אנחנו רואים סיטואציה מקבילה לסיטואציה של שודד כמוך אמור לדעת דברים בכלי שודדות, נכון? כמו שאמר רבי יוחנן לרשת לקיש, זאת אומרת, רגע המשבר, רגע הפרידה בין רשת לקיש לרבי יוחנן בבית המדרש, היא סביב האזכור לרש לקיש של רבי יוחנן, שאחרי כל הזמן הזה הוא לא מתבייש להשתמש בעברו כנגדו ולהשפיל אותו. ואנחנו רואים שגם הספרות של הנזירים מזכירה לנו שגם לאותם שודדים לא שוכחים להם את המקום שהם מנובה, פה זה מתבטא בצבע אורו, אבל שיש עדיין גם את האלמנט הספרותי הזה, שאותם שודדים החוזרים בתשובה, העבר שלהם עוד נשאר איתם. רגע, אני אפשר קצת לשנות לסיכום שלי. מה שרציתי להראות היום, זה מקרה נוסף שבו אני מנסה לקרוא טופוס ספרותי של ספרות חז"ל, של השודד החוזר בתשובה. השודד החוזר בתשובה המפורסם יותר בספרות חז"ל, זה ריש לקיש, ואנס להיות תלמיד חכם גדול. וניסיתי להראות שהדרך שבה הסיפור שלו מפותח ומסופר בתלמוד הבבלי, מקבל ממד נוסף על רגע תיאורים ספרותיים בני הזמן של הספרות הנזירית, של הספרות הנוצרית. אני עוצרת ומדייקת כמו שדייקתי בפעמים הקודמות. אני לא מנסה לטעון שמחבר המסורת התלמודית קרא ספרות נזירית ומעתיק אחד לאחד ואבא משה הוא ריש לקיש. זאת לא המטרה. והטיעון שלי הוא טיעון מורכב יותר. הטיעון שלי הוא שבעצם, כמו שאני מדברת, אני מביאה לכם דוגמאות מהחיים שבו אנחנו חיים, הזכרתי את, יודעת מה, במשך ההרצאות שלי, את סרטים של הוליווד וקריסמס וכל מיני דברים מהעולם שבו אנחנו חיים, והשפה שאני משתמשת היא שפה של העולם שבו אנחנו חיים. גם חז"ל משתמשים, או מי שמחבר את המסורת הזאת שמוצאת את דרכה לתוך התלמוד הבבלי, משתמשים בתיאורים בני הזמן שהיו כאמור מאוד פופולריים, בכל השפות של העולם העתיק, כולם קראו אותם, כולם הלכו לבקר אותם, כולם ראו אותם, והספרות הזאת משמשת בעצם כלי, דרך ספרותית, לתאר את ריש לקיש בדומה לשודדים החוזרים בתשובה של העולם העתיק. וזאת הדרך שבה מתארים. איך מתארים אדם חזק?
מי שקופץ עם הרומח שלו מקצה של נהר לקצה שני. איך מתארים חוזר, שודד חוזר בתשובה? כמישהו נורא נורא גברי, שברגע שהוא מצטרף לעולם הרוחני, מאבד את כוחו. איך מתארים את זה? מתארים את זה, הריחוק הזה, של ברגע שאתה מצטרף, הריחוק מהמשפחה והרילות לב מול המשפחה, כי צריך את הניתוק הזה כדי להפוך להיות איש קדוש, ועוד ועוד. זהו. אז בעצם אני רוצה להראות שהספרות חז"ל מקבלת בעצם נופח, עומק, נוסף, אם קוראים אותה לצד הספרות בת התקופה, ומבחינתי זה עוד גוון לשאלת היפרדות הדרכים, במובן הזה של המחבר המסורות התלמודיות נמצא בעולם שבו הספרות הנוצרית מקיפה אותו מכל עבר, והשפה והדימויים והדימויים התיאולוגיים עוזרים לו כאשר הוא מנסח ובעצם מכניס לנו את ריש לקיש לתלמוד הבבלי. אוקיי, עד כאן, עכשיו שאלות. רגע. מיכל. משה שואל, האם בתלמוד הבבלי יותר מקבילות לנצרות מאשר במקורות התנאים? האם יש הבדלים אחרים בנוסף לכמויות? והאם ברור תמיד מי המקור ומי החיקוי? טוב, זו שאלה שאני באמת מפנה את מי שרוצה לקרוא את כל הספר שלי, אני אנסה לתקצר בכמה דקות, אבל בדיוק שלושת השאלות האלה הם התקציר של המחקר שלי, שאלות נפלאות. אז כן, השאלה היא באמת מה עושים עם ההבדל בין הספרות התנאית לספרות האמורית. אז הספרות המוקדמת, התנאית, שנערכת בתחילת המאה השלישית לספירה, מכילה מעט מאוד התייחסויות מובנות או ברורות לנצרות. אתם פחות או יותר מכירים את כולם, כי הקדשנו לזה שני שיעורים. אלה, בתוספת החולין, המרכז, אלה שני הסיפורים שישו מוזכר בהם ושהנצרות מוזכרת בהם. והשאלה היא, ואין התייחסויות ברורות בצורה ממש ברורה בשאר ספרות התנאית כמעט. יש חוקרים שניסו מסכן לטעון, לעומת זאת, סליחה, בתלמוד הבבלי, אנחנו מוצאים התייחסויות לישו בשמו בצורה מעט יותר נפוצה, יש לנו הרבה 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 סיפורי מינים, שלזה אני אקדיש את השיעור מחר, שהשאלה היא האם סיפורי מינים נכנסים למסגרת הזאת של התייחסות לנצרות, כן או לא. והיו חוקרים שניסו לטעון עם כך שהנצרות לא מעניינת את הספרות התנאית, והיא הופכת להיות מעניינת רק כאשר הנצרות תופסת תאוצה מאוחר יותר. אני מודה שאני לא לגמרי משוכנעת בטענה הזאת, אני חושבת שלא מספיק עשינו מחקר טוב על הספרות התנאית כדי לבדוק את זה. יש לנו גם בעיה שהספרות התנאית מתעניינת בדברים אחרים, ספרות יותר הלכתית, יותר מתומצתת. ולכן גם האופי של השונה הזה, כמו להשוות, אתם יודעים, פרוחים לתפוזים, ואז לא ברור לי אם אנחנו יכולים באמת להשוות בין הבבלי לספרות התנאית, כאשר האופי של הבבלי כל כך שונה וכל כך אנציקלופדי. לגבי כמה נצרות בתלמוד הבבלי, אני חושבת שהנצרות היא הרבה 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 יותר פרוולנטית והרבה הרבה הרבה יותר מצויה בתלמוד הבבלי, ממה שבכלל אנחנו מתארים לעצמנו. מהסיבה הפשוטה שהרבה מאוד מהדברים, כמו שניסיתי להראות, הם לא מתויגים כנצרות. המילה ישו לא מופיעה בהם, המילה מריה מגדלנה לא מופיעה בהם, המילה מינים לא מופיעה בהם, ואז החיפוש אחריהם הוא הרבה יותר קשה, והוא צריך להניח חוקרים שקוראים את הסיפורת הנצרות ומציבים לידם את התלמוד הבבלי, ורק אז מסתכלים עליהם בהשוואה. וזה הרבה יותר קשה לעשות, וצריך גם שהספרות, שהמחקר יהיה פתוח לזה. וכמו שאמרתי, זה ממש קורה בימים אלו. אז התשובה לשאלה היא שאני, כשבית אביחי יזמין אותי בעוד 5 שנים לתת את ההרצאה הזאת שוב, אלה יהיו סדרת הרצאות אחרת לגמרי, אני בטוחה מזה. מכיוון שהמחקר רק מתחיל עכשיו להבין את הפוטנציאל של לבדוק את הנצרות בתלמוד הבבלי, זה רק מתחיל, והמספר הדוגמאות הן באמת ספורות, אבל אני אומרת לכם, כמי שחוקרת את זה בשנים האחרונות, יש כל כך הרבה פוטנציאל וכל כך הרבה דברים לעשות, שרק מחכה שנעשה, וזה נורא נורא מרגש להיות ככה בקדמת המחקר, הוא מרגישה כמו מגלה ארצות כזה, וזה קורה. אז זה ככה התפיסה שלי, לא כולם חולקים אותה, יש חולקים עליי ועל שכמותי, אבל אני מקווה שהצלחתי לשכנע אתכם שלפחות יש כאן פוטנציאל. והאם ברור תמיד מי המקור ומי החיקוי? זאת שאלה נהדרת, ממש. אז א', לא תמיד ברור, ותמיד צריך לשאול את השאלה הזאת. או שלא תמיד צריך לשאול את השאלה הזאת, אולי צריך להגיד שלא תמיד צריך לשאול את השאלה שצריך לשאול, אולי לא צריך לשאול מי המקור ומי החיקוי, אלא צריך פשוט להגיד, אלה שני מסורות שחיות זו לצד זו, ושתיהן מתארות כי הן חיות בעולם דומה, ואנחנו לא יכולים לשאול שאלה כזאת, כי זאת לא שאלה מתודולוגית נכונה. ולפעמים, כאשר
הטופוס שמנסים להצביע עליו הוא כל כך פרווילנטי, הוא כל כך מצוי בספרות הנוצרית, וכל כך נדיר בספרות הרבנית, אלה המקומות כמו רב שחי במערה, מה שראינו לפני יומיים, לאין רבנים שחיים במערה, אין, סיפור אחד יש, אולי שתיים, אין, ויש כל כך הרבה נזירים שחיים במערות, וזו הספרות שכולם משתמשים, והתיאולוגיה שהם משתמשים בה היא כל כך... במקרים כאלה אני פשוט חייבת לעצור ולהגיד, חברים, יש פה שאיבה מן העולם יותר לעשות את ה... לטעון את הטענה הזאת, מכיוון שדי ברור מאיפה זה נלקח. כנ"ל לגבי לעזר בן דורדיא שראינו אתמול, של כן, יש הקונה עולמו בשעה אחת, ולמות כדי לחזור בתשובה, שזה משהו שהוא, הבבלי לא יודע מה לעשות עם הטענה התיאולוגית הזאת, אז במקרים כאלה אני מרגישה יותר בטוחה להגיד, כן, יש פה משהו שנלקח מתיאולוגיה שבו זה מאוד נפוץ, לתיאולוגיה שזה הרבה פחות נפוץ. מה זה מעיד לנו על הקשרים שבין יהודים ונוצרים? זה מעיד שהחברות האלה חיות אחת לצד השנייה, ולפעמים הן גם משפיעות אחת על השנייה. זהו, אני חושבת שנגמר לי הזמן, ואני משלחת אתכם לדרככם. מחר הרצאה אחרונה, בבקשה תרגישו חופשי לכתוב לי באמת בצ'אט או במייל, אני אשמח לשמוע מכם, ואנחנו נתראה מחר להרצאה האחרונה, ותודה רבה רבה, ויום טוב, להתראות לכולם.